מה שאנחנו מספרים, זה הכל נכון. אבל כל אחד יש טיפה גרסה אחרת. בדרך כלל שהרבה אנשים נמצאים באותו מקום, ומתרחש משהו. כל אחד רואה את זה אחרת. זו אותה תמונה, כל אחד אומר אמת. בזווית אחרת. בזווית אחרת. את יושבת פה, והוא רואה זה דבר אחר. אני אספר את הזווית שלי. אוקיי. אנחנו יצאנו למחנה בליטא, זה נכון. נתחיל מליטא שיצאנו. יכול להתחיל לפני זה גם. יצאנו למחנה, לא ידענו שתפרוץ מלחמה. אף אחד לא ידע, כאן אף אחד. לא יודע. אני זוכר את הרגע. התאספנו ברכבת בביאליסטוק. אני הלכתי ברגל. וכולנו התאספנו ברכבת, הושיבו אותנו, ואמרים לי 3 שבועות בערך, היינו ילדים חלשים כנראה, קצת לקבל הבראה. שם בדרוזגני, זה נקרא העיירה הזאת בליטא, זה היה שייך ליטא לרוסיה, ואנחנו היינו אזרחי רוסיה כבר אז. ויצאנו משם, הגענו לדרוזגני, וב-22 ליוני 41, העירו אותנו בבוקר מוקדם, ואמרו שצריכים לצאת לטיול של צופים. אנחנו לא ידענו מה קרה, אבל המבוגרים ידעו שפרצה מלחמה. פרצה מלחמה, מה עושים? אחראי על כל הבית הבראה הזה היה יהודי בשם סמואל מרקוביץ' פרסלר. והוא אומר, אתם יוצאים לטיול. זה מלאך. באים לרכבת, לנסוע הביתה. רוצה להחזיר אותם הביתה, לא האבא שלנו. להחזיר אותם הביתה. אנחנו נוסעים. למזלנו הטוב, הגרמנים כבר הפציצו את הגשר לכיוון ביאליסטוק. אי אפשר להגיע. מה עושים? אומרים, הרכבת תיסע לאן שאתה יכול. לאן אתה יכול? לכיוון מזרח, לכיוון רוסיה. מה שסיפרו האחרים, הפציצו, לא הפציצו, אכלנו, לא אכלנו. דרך, לא דרך, אחרי כמה שבועות זה... אני רוצה לתקן לך דבר אחד. גרסה אחרת, אין מה לעשות. שהוא לא יודע, עם הקטן. עזוב את הקטן. כשהגענו להפצצה, מה שהוא אומר, זה היה ליד גרודנה, הנהג הקטר לא רצה להמשיך לנסוע, ולא אחורה ולא קדימה, אז המנהל הזה הוציא אקדח ונתן לו לרקמה, אם אתה לא נוסע... זה מלאך הבן אדם. אתה לא נוסע, אני הורג אותך במקום. אז ככה... הוא נראה באמת אדם ככה, מאוד... הבן אדם הזה היה לא מבוגר כל כך, היה בסביבות 30 אולי, 30 ומשהו. זה לא מבוגר כל כך. היה אחראי על כל הסיפור הזה, אבל הוא גדל במשטר הזה, אז הוא ידע את כל הדברים האלה, הוא ידע. הוא נולד בלנינגרד בכלל. ושם אותו אחראי על כל הבית הבראה הזה. ואיך אבא בתור ילד בעצם, איך הוא היה, איך כאילו הוא התמודד עם כל הסיטואציה הזאת? הוא היה מאוד אופטימי. הוא תמיד היה אופטימי. תמיד היה אופטימי. אנחנו לא ידענו מה שזה קורה, כי עוד לא הגענו בכלל. אמרו, חוזרים הביתה. לא יכולנו להגיע הביתה, הפציצו את הגשר, כפי שאמרתי. הפצצות ורעב, אכלנו, לא אכלנו. והוא ארגן, הילדים הגדולים יותר, כשיש הפצצה, כולם לברוח מהרכבת. הולכים ברכבת, שצריכים לאסוף את האנשים חזרה. אז היו בשכבה שלו בערך, קצת יותר גדולים, אספו את כולם ביחד, ומי ספר, לא ספרו, אולי מישהו נשאר, אנחנו לא יודעים, בואו נגיד את האמת, אין לי רשימות, אולי מישהו נשאר שם, מי מספר היסטוריה בכלל? אלה שנשארו בחיים, אלה שנשארו שם כבר לא יכולים לספר. אספו את כולם והמשכנו, ובדרך מה שאני זוכר, היה חתיכת בשר כזה מעושן, ברכבת שלא נתנו אוכל, רק מים והבשר הזה. ככה חתכו חתיכות, אבל לא חשבנו על אוכל. מים וחתיכה, הבשר הזה מעושן, אכלנו ושתינו ונסענו. עברנו דרך מוסקבה. במוסקבה פחדו הרוסים שיבואו מרגלים, אולי אנחנו גם כמרגלים, הרכבת, אני יודע, גרמנים, יהודים, הם לא ידעו אז. בלגן, בינלאומי בלגן. אסור להיכנס למוסקבה, תעשו עיקוף, מזרחה, עד שהגענו להרי אורל. הורים אין לנו, שפה אנחנו לא יודעים, בגדים אין לנו בגדים, שם חורף, אנחנו בביאליסטוק זה חורף, אבל החורף כמו שם, מינוס 30-40 מעלות,
אנחנו יצאנו בקיץ עם מכנסיים קצרים, תפרו בגדים חדשים. זה רק לא מתאים לחורף הזה למות. הפזנר הזה, 1000 פעם מלאך. קשה לספר. לא, באמת אם זה קשה, אז אני חושבת ש... אוכל, בגדים, לימודים, דרך כמו אבא. יותר מאבא. ובעצם הוא ליווה אתכם כל המלחמה? ואז אחר כך? נגמרה המלחמה, צריכים לחזור חזרה הביתה, אנחנו לא ידענו מה קרה. אז אתם כן חזרתם בחזרה לפולין? חזרנו לפולין. חזרתם לפולין? לא לביאליסטוק, גם לביאליסטוק. חזרנו לפולין, ושם גם היו אנטישמים. והיה שם פוגרום אחרי המלחמה. הוציאו יהודים מהרכבת ורצחו אותם. אפילו שנגמרה המלחמה? נגמרה המלחמה. היו אנטישמים, וחיפשו מפה יהודים להוציא אותם ויראו בהם בקלצה, זה היה. ופחדו אנשים להגיד שהם יהודים, וכבר לא ידענו יידיש כמעט, ולא ידענו פולנית, ורק רוסית, ופחדנו לא מזה, סיפור שלם. ולא חזרנו לביאליסטוק למעשה. ואז הגיעו תנועות ציוניות, וכל אחד משך מארץ, שלחו אותה יהודים לכיוון שלו. אנחנו דרור היינו, זה היה נקרא תנועת דרור, אספו אותנו, ועברנו גם כמעיר לעיר. עד שבעצם עליתם לישראל. ועכשיו הגיענו לישראל, אז טוביאש הזה, הסיפור עם טוביאש זה גם... הוא תפס טרמפ. הוא תפס טרמפ, והוא עושה את עצמו, סליחה, אני אומר, זה זווית ראייה שלי. היה שם יהודי אחד בשם טוביאש. זה הטוביאש. הוא תפס טרמפ על כל הסיפור הזה. הוא שהתאספו אנשים בדרוזגיניק ברכבת, גם הוא נכנס לרכבת, הוא במקרה גם היה שם, וגם נכנס לרכבת. והוא שמע, מדברים יידיש, והוא גם כיהודי, ככה מבוגר יותר. הוא בפולניה היה אחראי על בית יתומים. בית יתומים. זאת אומרת, הוא התמצא בעבודה הזו. בלומז'ה. בפולניה אמרתי, הוא היה אחראי על בית יתומים, הוא היה יותר מבוגר. הוא שמע, מדברים יידיש, אז הוא הצטרף אלינו. כשהוא בא לארץ, הוא עשה את עצמו כאילו שהוא עשה את כל הסיפור, אבל זה לא נכון. והיה ומישהו בא, עדיף סתובב, כי זה תמיד יכול להיות, זה שידליק לך את הלב, יבוק את הכאב בשלווה.